כן, שלום, אנחנו בסנט מרטן. במוהו ביץ'. מהו ביץ'. עומדים לראות נחיתה של אייר פרנסי. מה זה אייר פרנסי? אייר פרנס. לא יודע. מטוס ענק. עומד ללחוץ מעל הראש שלנו. הנה הוא מתקרב. אתם רואים? המטוס מתקרב. יש פה בערך 4,000 איש שממתינים, ופה נמצא שדה תעופה, מטר מאחורינו. יואו, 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 ליד. יואו, יואו, יואו. תראה את הגודל. יאללה, אחרי זה אפשר ללכת. וואי, וואי. מפה. וואי, וואי, וואי. היא מלא. היא מלא. היא מלא. היא מלא ליד! תחזיקי את הכובע! That was worth my $16.